שלום שלום, כן, מה הסיפור? מה הסיפור? חרדות בעיקר. חרדות בעיקר, פחדים. אתה עם כדורים או בלי כדורים? הייתי לוקח ווליום לפני כמה חודשים, אוקיי. עד היום גם כן לפעמים. ומה אתה בחרדות? מה? מה אכפת לך? נו, ומה אתה בחרדות? בוא נתקיים קדימה, מה אתה מפחד? אני לא יודע להגדיר לך, זה משהו. הנה, ראית? קודם, אתה אמרת לי, הוא לא יודע להגדיר. אוקיי, אין בעיה, אני אגדיר לך. אוקיי, אני אגדיר לך. זה משתנה את הלילה. תכף דוגמה למה שקרה לי היום בבוקר, נכנסתי למקלחת, וכאילו התחילתי להיות לי כל מיני מחשבות. כאילו אני נכנע, כאילו זה, כאילו זה, כאילו כבר דרך הזה, פתאום באמת זה קרה. אתה רוצה לצאת מחרדות? כן. עכשיו. כן. יפה. דבר, תגיד לי, היום בשעה זה וזה הייתי בחרדה, בוא נצליח לך. אין בעיה, אני צריך את הדוגמה הזאת כי היא קלה. כן, אחר בבוקר, כן. אוקיי, בבוקר נכנסתי למקלחת, לא הלכתי לעבודה כמובן בגלל המקרה הזה. נכנסתי למקלחת ופתאום התחילו לרוץ המון המון מחשבות בראש. שאני לא... סתם קמת בבוקר מקלחת כאילו רגיל, כזה נכנסת. כן, וזהו, וכנראה נכנסתי ללחץ ממש במקלחת. לא כנראה, רגע, מה היה? מה היה? כשנכנסת למקלחת הייתה בעיה? לא. לא, אז אני רוצה למצוא את ה... הנה, פה הבעיה. איפה? אבל דווקא אני אתן לך את הדוגמה היותר פשוטה, אני רוצה לתת לך דוגמה יותר קשה למה שקורה. מה שאתה רוצה, רק תיתן דוגמה בסוף, תסביר לי איפה הבעיה התחילה. אוקיי, יש לי מתח, סתם דוגמה, שאני רואה טלוויזיה. מתי זה עלה אחרונה? כל יום גם עכשיו. אתמול נגיד, היום אחרי צהריים? כל הזמן. אוקיי, תן דוגמה, לא, תתן לי דוגמה, לא כל הזמן, תן לי דוגמה. אני לא יכול לשבת ולראות טלוויזיה כמו פעם, אני מרגיש מטור. תן דוגמה, מתי הפעם האחרונה שניסית לראות טלוויזיה ולא הצלחת? אתמול. יפה, אוקיי, מתי זה היה? תורתי ב-4 בבוקר. 4 בבוקר רצית להדליק טלוויזיה ו... טלוויזיה דוקה כל הזמן. ו? ורציתי לראות, ואני לא מצליח, כי אני במתח. אוקיי, מה זה אומר פרקטית? מה זה אומר? אתה במיטה, אתה רוצה לקום לחדר של הסלון? כאילו בוא תתאר לי את המצב. בוא ניצא לך דוגמה, אני יושב איתך עכשיו ככה. למה שאני לא יושב איתך ככה ואני אהיה נינוח ורגוע כמו לפני כמה חודשים? ותגיד מה שאתה רוצה. לא, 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 אל תעבור לי מנושא לנושא. אוקיי, אין בעיה. תן לי דוגמה אחת, אני רוצה שתיתן לי דוגמה אחת לחרדה ונטפל בה. אחת. אוקיי. תן דוגמה אחת. כי תשים לב, כבר עברנו הרבה דוגמאות. במקלחת הבוקר, לחצים, לא יכול לנשום, לא יכול לראות טלוויזיה. אחד, ניכנס פנימה, נוציא, נחסל, תחזיר חזרה, תקדם. אוקיי, למשל לנהיגה. עברנו לנהיגה. אוקיי, קשה לי לנהוג. אוקיי. מתי קשה לך לנהוג? כל הזמן, גם לפה שמעתי. אוקיי, עכשיו מה זה אומר פיזית? אתה רוצה שיהיה לך יותר קל לנהוג. כן, אבל יש לי גם כאב פיזי. כן. כן, מהחרדה, יש לך גם כאב פיזי. יש לי כאב ביד השמאלית, ברגל, בחזה. הלכת לרופא? הרופא אמר שאתה בריא, אני מניח. כן. הרופא אמר, בדקנו, אתה בריא. כן, עניינים. כן, כן, התסמינים, התופעות ידועות, אוקיי. עכשיו, אני יודע למה הגיעה הסיבה הזאת. בגלל לחצה נפשית. כן, אבל למה? נראה לי שקראתי איזה כתבה ונתפסה בי. איזה כתבה? ולפי מה שלדעתי קורה לי, כי אני אדם שאני יודע מה אני רוצה, אין אפס. אוקיי. ולפי דעתי מה שקורה לי, ש... אתה אומר, אתה לא כמו, הוא אומר, אני לא יודע מה אני רוצה לך. יש לו משהו אחר שיהיה בריא. אני אסביר לך למה, כי הוא פעם היה בחרדות, הוא יצא, עכשיו משעמם לו, מה לעשות? אז הוא אומר, טוב, בוא נשאל מה אני רוצה, מה אני רוצה. ברגע שעייפתי מכוחותיי עצמי, הכל התחיל לרגע. פשוט מאוד. ברגע שאדם מספיק תפסיק להתעסק בעצמו, כנראה הפתרון הגיע. ואז הוא הולך 3 שנים למקום, והוא רוצה להתקדם ולהתפתח. לא משנה, נו יאללה, בוא נתקדם קדימה. אוקיי, אוקיי. אבל יש לי את הקטע הזה שאני לא זוכר. מסתער, איפה הייתי? אז אני אגיד לך איפה היית. אוקיי. אתה היית שנכנסת לרכב והתחלת להרגיש לחץ. כי קראת פעם כתבה. לא. עזוב את הרכב כרגע. קראתי כתבה, אמרתי שאני יודע... אנחנו מדברים על נושא ספציפי, לחץ בנהיגה, נכון? אוקיי, אבל אני רוצה להסביר לך משהו שקרה. איך הגעתי לדבר הזה, אוקיי? לאיזה דבר? לדבר הזה שאני חש אותו. ללחץ באופן כללי או ללחץ באופן ספציפי של נהיגה? לא, ללחץ הנפשי באופן כללי. עכשיו, מה שקרה זה ש... אלא, מה אכפת לנו איך הגעת? אוקיי. מה אכפת? בוא תתן לי דוגמה, מתן לי דוגמה. מתי הפעם האחרונה שהיית בלחץ בנהיגה? עכשיו שבאתי לפה. יפה. מה הרגשת?
רגע, כשהיית בבית, הרגשת כבר את הלחץ, או איך שיצאת עד לרכב? כמה, בבוקר, בצהריים גם היה לי פחדים. שלשום היה לי פחדים. תן לי דוגמה. אני אגע. יפה, אז באת לרכב, איך ש... באתי לרכב, איך שישבת? אין שום בעיה, אני עולה, נוסע. פתאום אני חושב ש... שהנה משטרה, הנה תעצור אותי, הנה אוטובוס, הנה נוסעית, הנה זה. אוקיי, בוא תעצור, בוא תעצור. זה בדברים. סבא, אז הנה, אנחנו נבדוק למה, בוא נבדוק, אנחנו נתחקר אותך עכשיו. אוקיי. עכשיו המשטרה, אתה באת למשטרה, עכשיו המשטרה כבר תתחקר אותך, תמיד תעודת זהות, תחקר, עכשיו תבדוק. בוא נראה. אתה נוסע ברכב, אין בעיה, איזה יום יפה, שמש, ציפורים. פתאום, רגע, אולי המשטרה תעצור אותי, אולי אוטובוס ייכנס בי, אולי משאית תיפול עליי, משהו כזה. לא, אני חושב ש... לא, רגע, סליחה, אתה אמרת משאית ואוטובוס. מה מפחיד לך משאית ואוטובוס? שנייה רגע, אל תגיד את זה יודע, אל תגיד... אבל אתה הזכרת את המשאית ואוטובוס, לא אני. אז יכול להיות, נראה לי שזה לא קשור, אז זה פשוט כאילו משהו שאני חווה אותו ביחד? ביחד מה? אתה אמרת אולי משטרה, אני מבין מה יכול להיות. אמרת אולי משאית, אולי אוטובוס. מה הבא במשאית ובאוטובוס? אתה מפחד פתאום שייסע לזה אוטובוס? לא, אני... צר לי, אבל את זה אני באמת רוצה להגיד. מחקנו את האוטובוס והמשאית? אוקיי. יפה, משאית ואוטובוס בטעות נכנסו לסיפור, לא קשורים. בסדר, אוקיי. משטרה. אז אני לא משטרה. אוקיי, אז אני אומר רגע, נתן, בשביל מי יגייס? הביטוח יש לך, הטסט יש לך, אתה מסודר, אתה... נכון. איפה הבעיה הולך שרצו אותך מפה עד עכשיו? אולי יצאו להפליל אותך. מה? אולי יצאו להפליל אותך. לא, אבל אני אתן לך דוגמה שקרה לי שבוע שעבר. אני רואה משטרה בצומת, אני לא רק לצומת. אתה קולט, אני רוצה לצומת. אז בוא נבדוק. וזה... ואז אתה נהיה עוד יותר חשוד. לא, אני נהיה עוד יותר חשוד. עצור, עצור. פתאום אני יורד. אני לא קיבל עם אדם, זה בשר ודם עם העל הבור. ואז אומרים לך, בוא נראה אותך הולך עשרה צעדים, ואתה אומר לך, אתה נופל, אז אומרים לך... לא, אתה יודע איזה דברים. טוב, תקשיב. תקשיב. בוא נראה, פרקטית. עכשיו בוא נדבר על זה. אתה נוסע בכביש... יש עוד דבר שמפילה לי, סליחה שאני חושב. מה שאני כבר כמה חודשים קרה, לא רק נהיגה, אתה יודע, זה בכל הזה, אוקיי. יש לי ויברציות בגוף. ויברציות. אתה מכיר את זה? לא רק ויברציות, כאבי ראש, חרחורות, טמפרטורה. אתה מכיר את זה? כל הסיפור, זה כל הסיפור. אתה מכיר את זה, יאללה. אני מכיר מניסיון בגוף... מניסיון בגוף ראשון. חשבתי שאני מדמיין. לא, אתה לא מדמיין. אוקיי, תודה. אני אספר לך איזה עוד דעות יש. אוקיי. אתה מרגיש זרמים, אתה מרגיש פתאום, כן, לחץ, תחושות, לחצים, קיבוצים, מזרותים. כל הסיפורים. הזעות, העניינים, הנה, התחיל לב מגיע. מכירים. כן, הסיפורים ידועים, הסיפורים ידועים. אוקיי, בוא נתקדם, בוא נתקדם. עכשיו אתה, אוקיי. עכשיו אתה נוסע בכביש, אתה רואה את המשטרה שם. הולך עליה אני, אין בעיה. לא, אמרת שאתה לא נעצרת בצומת. נכון, זה היה לפני שבוע. אוקיי, כרגע מה קורה? אתה לחוץ. כרגע אני לחוץ שהם בידי, אבל אני הולך אליהם. למה? כי הם באותי כבדים, מה יש לי איתם? אוקיי, אז אתה כבר לא בחרדה עם המשטרה. לא, אני בחרדה עדיין, כי זה קורה, תשמע. אוקיי, אז מה, ממה אתה מפחד? שמה? לא יודע. שיעצור אותי, ש... הנה, בוא נדבר, אני אומר, שאולי יעצור אותך, ומה יקרה? לא, כלום סביר להניח, הוא יבוא ויגיד לי, אוקיי, אני שם נהיגה ביטוח. נכון. אני אתן לו, אבל אין שום בדרך שלי. נו, אז למה אתה פחד? אבל אני שמתי לב שמשהו קורה לי. אוקיי. מה קורה לי? הבהלה. קורה לי בהלה פנימית. אוקיי? אני מסביר לך את הדברים כמו שהם, תנסה להבין אותם. אני מבין אותם. קורה לי בהלה פנימית. כמו שמרשה לך לקוח, נגיד אני חושב על דבר מסוים, אוקיי? שלא יודע, סתם דוגמה. והמוח שלי, במקום שהוא היה כמו פעם, שהוא היה בסדר, שהוכח איזה מעביר דבר אחר, פשוט מפתח את זה. וזה לא טוב. ואת זה אני רוצה לעצור. אם אני יודע לעצור את זה, לא, אבל אני יודע לעצור הכל. תקשיב, אבל בוא נעשה סדר. אתה עכשיו נכנס לרכב, אמרת שלפני שבאת לפה, אמרת היום, לפני שבאת לפה, התחלת לנסוע ברכב, פתאום קפצה לך מחשבה, אולי משטרה. המילה משטרה, עכשיו התחיל לעשות לך ויברציות. אמת. לא עשתה לי ויברציות, עושה לי לא טוב, תשמע. לא טוב, למה? אין לי מושג. אין לך מושג? וואלה. אוקיי, בוא ננסה לבדוק. הנה, בודקים. אוקיי. אז מה אתה חושב? מה זה אומר עבורך משטרה? איזה תחושות עולות לך בגוף שאתה שומע את המילה משטרה? להפך, אני שמח שיש
כל מיני תמונות דרכים וכל מיני... לא, איזה תחושות, איזה תחושות צפות לך בגוף כשאתה שומע את המילה משטרה, מה אתה מרגיש? לא, שם תחושה. שום תחושה? זה נתך משטרה ושולחן זה אותו דבר? למה זה? אוקיי, אז למה שאתה נוסע בכביש? אני יודע שזה סודר. בסדר, בסדר, אבל כשאתה נוסע בכביש, אם נגיד מישהו אומר לך שולחן, אני משאיר לך משטרה, עכשיו אתה נכנס למוד אחר, נכון? אני רוצה להגיד לך משהו שאולי אתה לא מבין. או שאני לא מבין אותך. לא, שאתה לא מבין את עצמך. אני דרך כלל מבין, אני מנסה שאתה תבין מה עובר לך בראש. אוקיי, תשמע. תראה, אתה מציג סיפור לא הגיוני, אתה מבין? רגע. כי מה לא הגיוני בסיפור? אתה בן אדם שנחשב לבן אדם הגיוני, נכון? אוקיי. אתה משכיל, אתה זה, אבל אתה מספר לי סיפור לא הגיוני, אתה אומר לי, תראה, אני לא מפחד למשטרה, לא מפחד שיעצרו אותי, לא מפחד זה, לא מפחד זה, לא מפחד זה, אבל איך שאני חושב עליהם, אני מתחיל לפחד. אני אגיד לך מה המקור. מקור למה? אני אגיד לך מה המקור שאני חושב לכל המעמד האלה. אוקיי. הבהלה. בהלה ממה? בהלה, מכאב. בהלה מזה ש... מכאב? אז מה זה קשור למשטרה? בוא תגיד, בוא תגיד, בוא תגיד, שפוך, שפוך, שפוך. אתה קצת גם כן מביץ. אוקיי. שמע, הבהלה, אני אמרתי לך, לעומת אחרים, אני יודע מה יש לי. אוקיי. הבהלה, מהכאב. הבהלה מעצמים, דוגמה, המשטרה. הבהלה עצמים? עצם. עצם זז, אוקיי? ישויות. כן. זה קורא לזה ככה. בהלה מכאב מסוים, בהלה מתחושות לא טובות שפתאום אני גורר אותם למקום אחר. אני מפסיק לנשום, אני זה. בהלה מהרבה הרבה דברים. הבהלה מביאה אותי לפאניקה. הפאניקה מביא אותי ללחץ, הלחץ מביא אותי לחרדה. והחרדה מביאה את התסמינים, והתסמינים מביאים את הבעיה האמיתית, והבעיה האמיתית מביאה עוד פעם את הלופ, ואז זה מלופ, לופ, לופ, לופ. זה בקיצור, ככה. כל הסיפור אין פורסה. כמה חודשים. יפה. אז אנחנו, מה שנעשה, אוקיי. ברשותך, ננסה לקחת, למצוא את האשם בפשע. האשם בפשע, אני מכיר אותו. לא, אני רגע, כי אתה מספר. הוא כתבה שאני קראתי, בוא אני אגיד לך את האשם. האשם הוא כמובן המוח שלי ואני. יום שישי בלילה הרגשתי לו טוב לפני חצי שנה. אוקיי. אני עד לפני חצי שנה היה סבבה. כן, אבל הדברים האלה שאני מדבר איתך, אולי הם היו לי פעם לפני איזה 10 שנה. אבל מודחקים כאלה, הלכו לישון. היה משהו, אבל לא כזה. הלכו לישון עד שקפצו החוצה. היה משהו, אבל לא היה חזק כזה. עברתי אותו כנראה, אתה יודע, עם הגיל קצת. כן, אתה אומר, יאללה. אוקיי. יום שישי בלילה הרגשתי לו טוב, קראתי החזה. חשבתי זה מהסיגר, הרגשתי כמו איזה התקף לב, היה לי גם סוכר, לא ידעתי, לא משנה. והרגשתי ממש כזה, כמו התפוצץ לי הלב, תפס את הסיגר, התעזמנתי, קראתי אותם, כאב לי עצמול, כאב לי חזה, הייתי מזיע, השתגעתי, התקשבתי לכל העולם. נרמד למות. דברים כאלה, כל העולם היה אצלי. אמרו לך, תכתוב צבא, אל תכתוב צבא, אל תדע, אתה לא... לא, לא, בזה אני לא מתעסק. אוקיי. זה האמת גם לא מעניין אותי, בדרך כלל עזוב. טוב, התחלתי לחפור בנושא. כואב לי עצמו, היה כואב לי חצי הפרצות. תחושות. כן, עד היום דרך אגב הקיים. כן, כן. אמרתי, טוב, טוב, מה, וואלה, אני פותח את הוואלה המחשב, ואני... את האינטרנט, את האינטרנט. כן, שמי כבר להתעסק במחשב. אוקיי. ואני קורא איזה כתבה, התקף לב. וואלה. ואמרתי לך, למה להבדיל אני יודע מה יש לי? כן. אז אני יודע למה הביא אותי לזה. אבל הבעיה... רגע, מה הביא אותך לזה? שקראת כתבה להתקפי לב? כנראה, אני לא יודע. לא, אבל אמרנו שזה נכון. זה מה שאני מאמין. איך שקראת את הכתבה להתקפי לב, מאז התחילו להיות לך כמעט התקפי לב. כן, כתוב כאילו זרוע וכתפיים. כי היה כתוב לך שהתסמינים, איך תדע שאתה הולך לקבל התקף לב, בדיוק התסמינים שלך... עכשיו מה קרה? פתחת אותה בראש, אמרתי. הנה אני הולך לקבל התקף לב, ועכשיו אתה מכניס את עצמך לחרדה, ואז בסוף באמת תקבל התקף לב. יפה. יפה. עכשיו, מי זה? מי זה יום אחד? מה? מי זה יום אחד? מזה יום אחד, ראיתי משטרה, אז הכנסתי בראש, אני מפחד מהמשטרה.
הנה אני אומר לך איך זה קרה. הבנתי. אבל באמת זה בכלל מה התקפי לב. אני אומר. לא, לא, אבל בוא נכלו. רגע, רגע, יש לי שאלה. אתה מפחד לקבל התקף לב, תכלס? לא יודע. לא, מה אתה חושב? אם עכשיו... אומרים שהכל בסדר. אם אני... לא, לא. ונניח שהרופא אומר לך, תקשיב, אתה הולך למות בהתקף לב בשבוע הקרוב. לא, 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 אין לי פחד למות לדברים כאלה, לא. אז מה אכפת לך לקבל התקף לב? עזוב אותי בכלל. לא, אני שואל ברצינות. עזוב אותי שאתה שאלות האלה, תראה מה. רגע, אני לא מבין אתה. אני לא מבין. אתה אומר שאתה מפחד. עזוב, אני אומר את דברים לא טובים. עזוב, אל תשאל אותי את השאלות האלה. אוקיי, מה אפשר לשאול אותך? אין לי, אני עשיתי כל בדיקות, אין לי להיות בראש החד, וגם הלילה אני רוצה לשאול בשקט. בסדר? אוקיי. בוא נמשיך. לא, אשתי לפני כמה חודשים טענה שאני הולך עם מישהי אחרת, אז אמרתי לה תענה ללכת. אוקיי. בסדר, בסדר, אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו בוא נבדוק, אז בוא נבדוק. אז במה נובע הפחד? ממה הוא נובע? אמרתי לך, כאב פיזי? לא, שנייה, אבל הפחד לא נובע מהכאב, הפחד נובע מהפרשנות שאתה נותן לכאב. נכון, מה אמרתי לך? הכאב עצמו, אם היו אומרים לך שאתה, אם היית בטוח שזה לא סימן להתקף לב, לא היה לך, לא היה בעיה. אוקיי. הבעיה היא שאתה מבחינתך, התחושה שאתה מרגיש ביד בפנים, ושם קופץ לך רגע, אבל אני קראתי באינטרנט של סימן להתקף לב. כן, אוקיי, אבל... עכשיו, מה שקורה אצלך, כשהרופא עומד בצד אחד, אומר לך אין לך התקף לב, אבל האינטרנט עומד בצד שני, אומר אולי יש לך התקף לב. אז עזוב האינטרנט, הכל שמה... לא, בסדר, בסדר, בסדר. אוקיי, עכשיו. אוקיי, עברו החודשים, התגברתי כבר כנראה על הרבה דברים. אוקיי. כל הזמן אני יושב, אני אומר, שום דבר לא יפריע לשלווה שלי. נכון. וזה לא יכול להיות. השקט הנפשי. שום דבר לא יפריע לשקט שלי, ואני לא הייתי ככה, ואני כן נראה סרט. וכל הדפיקות האלה שעכשיו קוראים לי אפילו, וכל הדיבציות האלה, זה לא קיים באמת, זה אשליה. נכון. על עצמי. נכון, okay? נכון. זאת אומרת שאני בתוך עצמי, אני מבין את עצמי. אוקיי. Okay. להבדיל מהרבה אנשים, אני לא יודע מה, יש הרבה מקרים. אוקיי. Okay. אבל אתה לא מבין, אז למה אתה מפחד בכל זאת? לא, אני לא מבין למה נכנסה לי החבלה. אפילו, זאת אומרת, רגע, מה קרה לי אתמול? מה היה? תן לי רק להיזכר בסדר. כן, היה לי, התעוררתי בלילה, שמעתי רעשים וחשבתי שבאים אליי כאילו להרוג אותי. אוקיי, ואתה לא רוצה שירגו אותך בשום פנים ואופן? לא, אני חשבתי, אבל אני יודע, כאילו, אני מציאותי, אני רואה את המצב. אבל הנה, אין אף אחד. אני מציאותי, אני רואה את המצב, אבל החרדה השתלטה... כמו סוג של פרנויה, זה כמו סוג של פרנויה. אוקיי. כמו פוביה כזאת, פוביה, פרנויה, משהו. אולי ג'וק יקפוץ עליי ויסכים אותי בי ארגון. לא, ג'וקים, לא, לא, אני אומר, יש כאלה, נגיד, מפחד מהג'וק, כאילו שהוא רואה ג'וק, הוא רואה מול המפלצת, אומר, אולי ג'וק יקפוץ עליי ושמיד אותי. אבל הוא גם יודע שזה לא הגיוני. הוא אומר, מה, אני טמבל שאני מפחד מג'וק, אבל אני מפחד מג'וק. זה כמעט כמו מפחד ממשטרה שעומדת בצד הדרך, כאילו כשיש לך רישיונות וזה, אתה מבין? יש כאלה מבין. לא, אבל אני אומר, כאילו אותך אני מבין, אבל אני אומר, יש... ברור, היא לא מדברת הרבה, זה אין הרבה מה לא להבין. לא, לא, היא אומרת דברים נכונים, כאילו. נכון, היא בחורה חכמה, מה אתה חושב? היא אומרת רק דברים נכונים. נכון. או שהיא שותקת או שאומרת דברים נכונים. גם אביל מחרי שחכם יחשב, זה מה שכתוב בפסוק. טוב, שכחתי. זה קורה לי דווקא. זה נה, זה קורה לי. נכון, איבוד קשב וריכוז גם, כן, הפרעת קשב וריכוז. נכון, נכון, נכון. זה קורה לי, לא בכוונה. זה קורה לי כל היום. דרך, אתה יודע מה היתרון? שאז אתה גם שוכח בעיות. מה, אתה גם שוכח את הבעיה, אבל לא זוכר שיש בעיה. נגיד מישהו מקלל אותך, אתה שוכח, לא זוכר. לא, אבל זה קורה לי. כן, זאת בעיה רצינית, נכון, עכשיו תוסיפו לעוד חרדה, חרדה שמובדת לזיכרון. לא, זה גם חוזר. אל תדאג, אל תדאג, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אנחנו, חברים, אנחנו הולכים סחור סחור. אני רוצה שתתן לי דוגמה ספציפית, הנה, אתה רואה פה, יש לי חרדה, בוא ננסה להבין מה יש שם. אוקיי, בוא ניקח דוגמת המשטרה, הנה, נתתי לך. אז הנה, בוא ניתן דוגמה, מתי? היום נגיד, בדרך כלל. היום, בתמול של שם. לא, אז היום, אוקיי, אז עכשיו המחשבה בדרך כלל, משטרה. איך שאתה חושב על המילה משטרה, ישר מה קופצך? הנה יעצרו אותי, הנה זה. אוקיי, יעצרו אותך ומה? ומה אתה מפחד? שמה יקרה שיעצרו אותך ו... נגיד שיעצרו אותך, אני אומר לך, אתה עצור בו לתחנה. תן את הראשונות, עצור. מה אתה מפחד? שמה יקרה? לא יודע להגיד לך. אז אני שואל אותך, למה אני חושב?
אני חושב. בוא נניח לדוגמה, שאתה נגיד נוסע... אני מפחד מהמשטרה עצמה. לא מ... כנראה, עוד הפעם. לא, אין כנראה. אנחנו מנסים להבין. עכשיו אנחנו פה... אם הייתי יודע להסביר... אז לא הייתה בעיה. נכון, אז לכן אנחנו מנסים שתסביר, זה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות. אוקיי. תקשיב. בוא תגיד לי אולי... אני אתן לך שאלות מכוונות. אוקיי. תקשיב. אני אתן לך כבר את התשובה. רוצה את התשובה? תקשיב. רוצה לצאת מהחרדה? כן. מה שאתה צריך לעשות, לדמיין מה הכי גרוע שיכול להיות. רוצה, אבל לך מה זה, תגיד לי רישיון, זה שלמד. אבל זה לא הכי גרוע, לא. מה הכי גרוע? זה התרחיש הטוב שהוא עוצר אותך, אומר לך תביא רישיונות, אבל בלי רישיונות אומר לך סע, זה התרחיש הטוב. התרחיש הרע, אומר לך תקשיב, דרך אגב, היו אנשים שעצרו אותם, אמרו לו תביא רישיון, הביא רישיון, ואז אמרו לו, אתה יודע, במסוף כתוב שאתה גנב נמלט. למה? כי מישהו גנב לו את הזהות, ועשה על שמו פשעים, אמרו לו, עצור, אתה לא יכול לנסוע. אמר, מה לא יכול לנסוע? אומרים לו, אתה יש לך פה פשעים, חובות, זה, זה. אומרים, לא אני. אומרים לו, לא, זה אתה. עכשיו תבוא נבדוק אם זה אתה או לא אתה. אוקיי. אז מה אתה רוצה? זה יכול להיות. המצב הכי קיצוני. הכי קיצוני. אוקיי. יכול להיות שהשוטרים האלה הם בכלל טרוריסטים שרוצים להשתלט עליך. לא, אני חושב שאתה מגזר. הכי קיצוני. בוא נלך להכי קיצוני. הכי קיצוני. הכי קיצוני. נסביר לך. אוקיי. נסביר לך. כי אם אתה תצליח להגיד, מבחינתי, שגם הכי קיצוני יהיה, אז כבר לא יפחיד אותך הקטנים. תראה, אם היית בטוח ב-100% שאם השוטר יעצור אותך ויגיד לך יום טוב סע, לא היה לך שום חרדה. אבל אתה לא בטוח, אתה אומר אולי הפעם השוטר יראה בפנים שלי משהו חשוד, יגיד לי, אתה יודע, אתה נראה לי חשוד משהו. סליחה שאני חוזר אותך, הדבר הזה, עם המשטרה הספציפית, הוא התחיל לי בעקבות זה שנכנסתי את זה לראש. אפשר? תודה. מורכזת איתי, לא, זה טוב, זה טוב. היא מנסה לראות את הפענוח. עוד פעם, שכחתי מה אמרתי לך. אתה לא צריך זה. פשוט, נוסע ברכב, נזכר במשטרה, חרדה. שכחתי מה... לא משנה, אז שכחת לא, לא נזכר. איך שאומרים, אם שכחת, זה לא חשוב כנראה. רק אם אתה רואה אותם. כן. אבל תקשיב, אני רוצה להסביר לך אסטרטגיה. תקשיב, אני מסביר לך. כן. כשיש לך פחד, okay. אז מה שקופץ לך לראש, לא, זה לא יכול להיות, זה רק דמיון, זה לא יקרה, מה פתאום שזה יקרה, אבל הנה הרישיון. ואז זה לא עובד, אתה אומר, לא. אבל יש לך בראש בפרנויה, אולי הם יחליטו שלא מתאים, אולי הם יעצרו אותי על משהו. אולי אם משהו יקרה, אולי פתאום... אולי הוא יסח עליי ו... אולי יגיד, אני עכשיו... אולי יקרה בטלוויזיה באות? נכון, בדיוק, הוא יפלוש אחריך, והוא יעקוב אחריך, והוא ימצא על מה להפיל אותך. הוא אומר, אולי ימצא בדיוק, נגיד, אני עכשיו הטיפוס הזה צריך לעקוב אחריו. תפל ב... תצפוס אותך, יגיד לך, אתה חשוד בין זה וזה, כי אתה דומה להוא, והוא דומה להוא, ואנחנו מאשימים אותך בזה, עכשיו תוכיח שאתה לא פושע. לא, זה לא קרה, זה לא מוצא. אולי אני אסלה, כי אבל גם זה קורה לפעמים, יכול להיות שפתאום אתה עצור, על מה ימצאו על מה? זה לא קורה לי. אוקיי. זה רק למה שקורה. אוקיי. אז מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? מה הדבר הכי גרוע שאולי יכול לקרות? לא שאתה חושב שיקרה. כלום. תעצור בצד. אבל זה לא הכי גרוע. זה הכי טוב. נביא לך עצור בצד, וסע. אתה לא מפחד מזה. אתה לא מעניין אותי מהכי גרוע, כי אני לא פוחד מהם, כי אני יודע שאני מסוגל. אם אתה לא פוחד מהכי גרוע, אז מה אתה פוחד? אז אני לא יודע, אני אומר לך זה משהו. אז אני אומר לך, שאתה פוחד מזה שיהיה הכי גרוע. עכשיו תקשיב, אתה בטוח שלא יהיה הכי גרוע. אתה אומר, מה פתאום שאני אפחד מהכי גרוע? אבל למה שיהיה הכי גרוע? אני מסודר. נכון. אבל בתת מודע שלך, אתה לא מאמין לעצמך. אתה אומר, אולי בכל זאת יהיה גרוע יותר, למרות שיש לי רישיונות. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, אז אם ככה, אוקיי? למה שאני רואה את זה, אני עושה... ככה. אני מסביר לך, אני מסביר לך. נגיד לדוגמה, בא מולך שוטר. אוקיי. אומר לך, תן לי רישיונות. נגיד, רגע, שנייה. עכשיו אתה לוקח, בודק, הנה רישיונות. אתה עדיין מפחד. אבל מה אני מפחד? הנה רישיונות, הנה אני, רישיונות. מה אתה מפחד? אני אסביר לך מה אתה מפחד, אני אסביר לך. אז לפני, סליחה עוד פעם שאני מתפרץ לך בדברים, אתה יודע מה? עזוב, אני מתפרץ לך הרבה פעמים. לא, דבר, זה טוב שאתה מדבר. ישבתי עם עצמי לפני שבועיים, התחלתי להשתחל כבר מהקטע הזה כמובן, ישבתי עם עצמי לפני שבועיים, ואמרתי, אוקיי, עכשיו אני, זה מה שזה? תפסתי את האוטו מהבוקר, והתחלתי רק לנסוע בכבישים. אוקיי. אני נוסע ישר אליהם. מה שנקרא הצופה.
אמרת, אני אעשה הפוך על הפוך. מה אמרתי לה? אמרתי, הוא צריך לבקר בתחנת המשטרה היום, להגיד שלום, זה לא שוטרים, לא? לא, עניתי לה אותו. תתפלי, לפעמים זה מלחיץ. אני אדם חף מפשע, אמרו לי בוא לאיזה סיפור, אמרו לי אפילו תגיע בלי תעודת זהות, בלי כלום, הזמינו אותי, אמרו לי בוא תשתה כוס קפה, זה מלחיץ. אולי הם פתאום יפוצו, אולי הם יצאו משהו. אבל לפעמים זה אפילו יוצר את הפחד יותר, פתאום הוא יראה שם איזה פושע בתחנה, יגיד רגע, רגע, עכשיו עוד יותר גבוה. זה לא אני, אל תחשוב שאני אראה לעשות כזה. לא, אתה לא מבין, תקשיב, אתה בן אדם, תקשיב, אתה רובוט? לא. יפה, עכשיו תקשיב, אם היית רובוט, לא היו לך חרדות, למה? מתוכנת, יש, אין, זה, אין חרדה. עכשיו, אתה לא רובוט. מה זאת אומרת? יש בתוכך צדדים רציונליים וצדדים לא רציונליים. אוקיי. עכשיו, ברציונל אתה לא מפחד. אין מה לפחד. הנה אני, הנה זה, הנה זה. אין מה לפחד. יש בתוכך משהו לא רציונלי. יש בתוכך משהו פרנואידי. נכון. דמיוני, בדיוני, שאומר אולי קפוץ מהאדמה משהו. אמת? אולי הרעשים האלה פתאום דרך הרצפה יתקפצו עליי. משהו, משהו, פרנויה. עכשיו, אז מה אתה אומר לי? אתה אומר לי, לא, אבל אני מבין שזה לא הגיוני. אוקיי, אז מה? אז אני אומר לך שההתמודדות זה לא עם מה שאתה מבין שזה לא הגיוני. יש בתוכך דבר שהוא, אתה לא רק הגיוני. אתה גם בן אדם לא הגיוני לפעמים. אתה לא רק הגיוני. אתה רק הגיוני. נכון. אם היית רק הגיוני, נגיד, לא היית צריך, לא היית מתחיל להשם בכלל, לדוגמה. אוקיי. יש הרבה דברים שהיית עושה אחרת אם היית רק הגיוני. אוקיי. מה שאני אומר, שיש בתוכך משהו לא הגיוני, שהוא מזין את הפחד הלא הגיוני. באמת, כמו? כמו שהחשיבה שלך היא לא רק הגיונית. אז מה שאני... אני לא מבין אותך, אבל... אז לא, מה שאני מנסה להעביר לך מסר, אוקיי. זה שהפחד שלך הוא לא הגיוני, והדרך להתמודד עם פחד לא הגיוני, זה על ידי חשיבה לא הגיונית. עוד פעם, הדרך להתמודד עם פחד לא הגיוני, זה על ידי חשיבה לא הגיונית. אם הפחד היה הגיוני... זאת אומרת, אם אני חושב, אם הבנתי אותך נכון, שהוא בא נגיד והוא זה והוא זה, שיבוא לעצור אותי מה כבר יכול להיות. לא, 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 זה חשיבה הגיונית. אוקיי. תקשיבי, אם אני אומר לך, אולי הוא יעצור אותך, בלא הגיוני, אז אתה אומר, כן, אבל בהיגיון, אתה נותן תשובה הגיונית. מה יכול להיות? הגיוני, יעצור. אתה צריך להגיד, אתה צריך להיות מופרע, להתפרע, להגיד, יאללה, שיעצור אותי, שיקח אותי, שיחקור אותי, לך, לך ללא הגיוני, לך הכי לא הגיוני, תגיד, תשתגע. יאללה, שיעצור גם אליך ותן לי להמשיך לצרוח. לא, אתה צריך להגיד, מבחינתך, לקחת מה הדבר הכי לא הגיוני שיכול להיות, להשתגע עוד קצת, להגיד, מבחינתי, גם זה לא אכפת לי שיהיה. לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. נגיד, המשטרה תבוא, רגע, פתאום הוא יחליט שהתעודות מזויפות, יחליט שמישהו הפליל אותי, אני מבוקש על משהו, אני חשוד, יאללה שיעצרו אותי ומקסימום הלך על החיים שלי. לך אני הכי גרוע. לך בלא הגיוני, אני אומר לך עכשיו לא הגיוני. ברגע שאני רואה אותה. תקשיב, עוד פעם. מה שקורה אצלך זה שקופץ לך פחד לא הגיוני, ואתה מנסה להתמודד איתו בצורה הגיונית. הפחד אומר לך, אולי יקרה לי משהו, רד יתנשף. רגע, אבל זה לא הגיוני. עכשיו אתה מנסה להתמודד עם הפחד שלך באמצעות שכל. וזה לא הולך. לכן, תנסה להתמודד איתו באמצעות אין שכל. זאת אומרת, הפחד הלא הגיוני. זאת אומרת, אם אני באמצע מקלחת, אתה חזר וזה ולא נושא. כלומר, יאללה, שאני אמות וזהו. שיהיה אני פה במקלחת. יאללה. יפה. הבנתי. יפה, רגע, רגע, יפה. עכשיו נסביר מההתחלה. אם הבנת עכשיו מההתחלה. אוקיי, כן, טוב, אתה עושה. הנה, אני רוצה שתבין. יש לי אינטרס שתבין. כן, אני בן אדם שמבין. אני רוצה שתהנה במקלחת. עכשיו תקשיב. לא, זה מה, זה מקרה אחד שקרה במשך. לא, אני אתן לך דוגמה למשל. נגיד שעכשיו אתה מתקלח, דוגמה, ובא לך מחשבה, אולי אני, פתאום יש לך תחושה ביד, אולי אני... לא, לא אולי, פשוט... תקשיב, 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 תקשיב. יש לך תחושה מוזרה, ואז אתה אומר, רגע, אולי אני אקבל התקף לב, אולי אני אמות, אולי ימצאו את הגופה שלי פה, אולי פתאום יפרצו לי לבית כשאני במקלחת, מה הסיפורים? עכשיו, עד היום, אתה ניסית להתמודד עם הפחד בצורה הגיונית. לא, זה לא יכול להיות, מה פתאום, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, אין פה אף אחד בבית, תקשיב. אתה אומר, רגע, אבל אין אף אחד, זה לא הגיוני, למה אני מפחד? חלס השיטה הזאת, עכשיו שיטה הפוכה. אם אתה בלה לשומר... אם אתה בלה לשומר האשים, אתה אומר, מה יכול להיות? שיקפצו לדינוזאורים? יאללה, שיקפצו דינוזאורים. לך, הכי גרוע, תעשה... שתגיע, תגיד,
מה יהיה יהיה? כמו מטורף, תחשוב שאתה קרימינל מטורף שלא אכפת לך שום דבר, מבחינתך שהתפוצץ כדור הארץ. תחשוב, לדוגמה, נגיד שאתה טרוריסט, תקשיב רגע, נגיד שאתה טרוריסט, שאתה עכשיו נוסע במטוס לפוצץ את מגדלי התאומים, אכפת לך מה יקרה? זאת אומרת, אני הולך להתפוצץ בתוך הבניין, מה אכפת לי מה יהיה? תחשוב, כאילו, תנסה לחשוב בצורה... לנקות את הראש, בקיצור. תנסה לחשוב בצורה לא הגיונית, כי אם הפחד היה הגיוני, אז אתה אומר לו, רגע, אתה לא הגיוני, לך. אבל הוא לא הולך. למרות שאתה אומר, אבל זה לא הגיוני, אבל אין פה אנשים, בבית, בלילה, אתה אומר, אבל אין אנשים, איפה הם? מה שאתה צריך לעשות, להגיד, גם אם פה לא אכפת, יאללה, שיהרגו אותי וזהו. שישדדו אותי, שיהרגו אותי, שיחטפו אותי, שמה שזה. רגע, חושב שאתה... מה אתה למד אותי? מה השאלה שזה? אתה מרגיז, כאילו... עכשיו בוא תלמד אותי. מה אכפת לזה עובד? לא. מה אכפת? לא, זה מעניין אותי, אבל... לא משנה, תכף, רגע, קודם כל, קודם כל שיתפוס את הפרינציפ. קודם כל, כן, כן, אני עכשיו הבנתי. אתה מנסה... אני רוצה... יש בזה תרגיל, באומן הדברים עד אחד. באמת? עשיתי פעם היפוך למישהו כזה. ומה שאני מסביר, משם יהיו את אמנות לחימה. כן. את זה הבנתי. יש פרק בספר שמסביר שפחד לא הגיוני, מתמודדים איתו בצורה לא הגיונית. את זה אני גם הבנתי ואני ארשום כאילו רק את הקטע הזה, מה שאמרת לי, תזכיר לי לפני שתלך. אני אחדד לך את זה עוד פעם. תקשיב רגע, אני אחדד לך את זה עוד פעם. עוד פעם, תקשיב. נגיד, אני לדוגמה, בא לעשות משהו ואז אני מפחד נגיד. מפחד. עכשיו אני אומר עצמי, אני בודק, רגע, זה באמת ככה? עכשיו יש שתי אפשרויות, או שהמחשבה הולכת, אומרת, וואלה, זה לא באמת ככה, הולך. או שהיא נשארת. אוקיי. היא עוברת לרמת הפוטנציאל, בפוטנציאל זה ככה, אז אוקיי, בוא נלך קודם כל על הפשוט. בפשוט, המחשבה, אתה בודק, האם זה ככה? האם זאת האמת? עכשיו יש שתי אפשרויות, או שהמחשבה ברחה, וואלה, זה לא האמת, לא מפחד. או שאתה אומר, לא, אני בכל זאת מפחד, למרות שזה לא האמת. אז מה שאתה צריך לעשות, אם המחשבה לא הולכת, לשקר, כאילו המחשבה משקרת אותך, תשקר אותה. זאת אומרת, שאתה נגיד, עושה מה שאתה עושה, נגיד, ואז קופץ לך איזו תחושה רעה, אז אתה אומר, רגע, אולי אני אקבל התקף לב? עכשיו, אז אתה אומר, רגע, האם אני באמת הולך לקבל התקף לב? לא. זה ההיגיון. רגע, כן, כן, שנייה, שנייה. אוקיי. עכשיו, עכשיו, עכשיו. אם המחשבה הזאת הייתה אמיתית, זאת אומרת, בוא, הוא לא הולך לקבל התקף לב, לא מציקה לו. אבל המחשבה הזאת מנובלת, היא אומרת, אז מה אם אתה לא באמת לא הולך לקבל התקף לב? אני אשקר אותך, אני אשקר אותך, ואני עכשיו יציק לך, בגלל שאולי בעולם אחר אתה הולך לקבל התקף לב. אז מה שאתה צריך לעשות, לשקר בחזרה, להגיד, רגע, מה, את משקרת אותי שאולי אני אקבל התקף לב, אז אני עכשיו משקר אותך שלא אכפת לי לקבל התקף לב. יאללה, תעשה מובטה. יאללה, התקף לב, התקף לב, סגור נושא. יאללה, רק כן. תמיד, לא להגיד, לא לברוח מה האמת, כי המחשבה באה בשקר. אני הבנתי בדיוק מה שאתה אומר. שמה הבנת? וזה עובד 100%. שההתמודדות שלי לא הייתה נכונה, בגלל זה לא עבר לי. בדיוק, זה כמו נגיד לדוגמה שאתה מנסה, אתה מנסה נגיד להילחם במישהו עם כלי נשק אחרים, אתה צריך בשדה הקרב הזה, להילחם בשדה הקרב הזה. לא, אוקיי, זאת אומרת ש... כמו נגיד עם טרוריסטים, עם טרוריסטים, תקשיב, נגיד לדוגמה שאתה נלחם מול מדינה, יש אסטרטגיה, מול מדינה נלחמים ככה, אבל אם אתה נלחם מול חיזבאללה, מול ארגון טרור, בדיוק אתה צריך להילחם איתו במשחק שלו. אתה לא יכול להילחם במשחק, אתה צריך מה הכללים שלו. לשחק איתו לפי החוקים שלו. הוא משחק מלוכלך, שחק איתו מלוכלך, זהו. עכשיו אם המחשבה מלכלכת, אתה אומר לה, אבל זה לא באמת, אם שמה לא שמה עליך, אומרת, למרות שאתה לא באמת הולך לקבל התקף לב, אני אפחיד אותך, אז אתה עושה לה בהפוך על הפוך. אתה אומר, למה מי את שאני אפחד מתקף לב? גם אם זה נכון, אני לא אפחד מתקף לב. אז מה יכולה להגיד? תגיד לך, מה, אתה משוגע? תגיד לה, מה, את משוגעת? אבל אני לא הולך לקבל התקף לב. תגיד לך, כאילו, אם... קונטרה, קונטרה. כן, קונטרה, אבל בכלים של המחשבה. הבנתי, לבוא, ללכת איתה ולא נגדה כמו שהייתי עושה עד היום. בדיוק, אתה מנסה להגיד, זה לא אמת. לא, תגיד, גם אם זה נכון, לא אכפת לי. תן לי עיקוף כזה. אוקיי, הבנתי אותך. מה הבנת? איך זה מרגיש לך? עכשיו סבנתי, אני נעשה את זה ואני אגיד לך. יפה, אתה תתקשר ואתה נגיד. באמת? עכשיו עוד דבר. לא, רגע, בוא תיתן דוגמה, נגיד שאתה נוסע בכביש, בוא עכשיו ניתן דוגמה, איך אתה מתמודד, נגיד אתה קם בבוקר, אתה שוטר, אתה נוסע אחריי, אין בעיה, ונניח לעצר את אותי, וזהו, שאתה מסתכל עליי, אני מסתכל עליך, אני צוחק. אין מה, אני אלך דווקא הפוך. ואם באה מחשבה ואומרת לך, רגע, אולי יקרה משהו... מה שרוצה לקרות שיקרה. מה, ולא אכפת לך? מה, אתה משוגע? לא, אני
מה שרוצה לפגוש. אתה משוגע? נגמר. אתה משוגע? לא. תגיד כן. כן. אל תפחד. אוקיי. אל תפחד. תגיד כן. לא אכפת לי, אני משוגע. כן, אני משוגע. מה שרוצה להיות שיהיה. תגיד לי מה, השתגעת? כן. יפה. מזל טוב, יפה. הבנת? אל תפחד, אל תפחד. תגיד כן, יאללה, השתגעתי. מה, יהיה, יהיה. לא אכפת לי, משוגע. לא מבין כלום, לא יודע, כלום. עכשיו, אוהב לי, לא מרגיש טוב. אני אמור, נשתרף. טוב, אתה רוצה לסכם את הנושא הזה? כן, אני רוצה לסכם, אני רוצה לדבר איתך על עוד איזה משהו קטן. בנושא הזה או בנושא אחר? אחר נעשה, אוקיי, בנושא הזה של החרדות, בוא נסכם, קודם כל נסכם. כמובן שלחרדות מתלווים כל מיני תתי קדימה. בוא נסכם את זה כרגע, בוא נסכם את זה. אוקיי, הבנתי ממך שמה שהייתי עושה עד היום, שהייתי עובד עם ההיגיון. ולא עם השכל העקום. ולא במשחק של... ולא במשחק של מה שצריך להיות. וזה הלקח שאני לוקח מפה היום. ואני אשם את זה. ואם זה לא עובד, גם תתקשר. באמת? בכל מקרה תתקשר. אוקיי. אני אשטוף לך את המוח וזה יעבוד. כן, לא, זה... זה עובד, זה ככה זה עובד, זה החוקים. זה חוקי המשחק. הוא משקר, תשקר בחזרה. הוא אומר לך את האמת, תגיד אותה. מה שהוא עושה, תזרום איתו. הוא מלכלך, לכלך, הוא משתגע, משתגע. לא, זה מה שלקחתי פה היום, שכראיתי שבמהלך כל החודשים האלה, אני באמת, כמו שאמרת, ניסיתי לרוב הדרך של ה... אני זה אני, ואני זה יונתן, ויונתן לא פוחד, ולא פוחד אף פעם, אני שום דבר. והייתי מתמודד ורוצה לעלות מעליו, אבל אני לא מצליח. עכשיו תן לי להוסיף משהו, אוקיי? אוקיי. עכשיו נגיד, אני לדוגמה, נגיד שאני מטפל בבן אדם, פגוע נפש, נגיד, מטורף, לא יודע, מה שנקרא לו. עכשיו, מה הם מנסים לעשות? הם מנסים לאחז בשיגעון שלהם ואומרים, תקשיב, אתה חושב שאני משוגע, ואני לא אתן לך לחשוב שאני משוגע, ואתה תגיד שאני משוגע, ואני אגיד לך שאני לא משוגע, ואז נתחיל לריב. אז מה שאני עושה, אני אומר, לא, אני כמוך. מה אתה משוגע? אני גם משוגע כמוך. מה אתה רוצה? זה בשיגעון שלך נלך לשם. ואז מוציא לו... בדיוק, עכשיו אני אסביר עוד דבר על הנושא. מה שקורה זה שבעולם של הנפרדות שלנו, או שיש לך התקף לב, או שאין לך התקף לב. אבל מה שקורה זה שהפחד שלו נובע מכך שבפוטנציאל יכול להיות שיש. ואז אני לוקח אותו שבפוטנציאל לא אכפת לי שיהיה. עוד פעם, בעולם של ההגדרות, או שיש או שאין. או שיש פה גנבים, או שאין פה גנבים. אבל הפחד שלו נובע מכך שבאיזה יקום מקביל, הוא אומר, רגע, אבל הנה יש גנבים, כי יש את האופציה של הגנבים. אז מה שאני אומר מבחינה אסטרטגית להתמודד עם הפחד, זה תקשיב, אם הפחד מגיע מהאחדות, מגיע מהאחדות, אז לך לאחדות. כאילו, אל תיתן לי קונטרה של יש ואין, תן לי קונטרה של אין הבדל בין יש לאין, תבין? עוד פעם, אם הוא היה בשכל, או שיש או שאין, אבל הוא מגיע לי מתחת לשכל, הוא מגיע לי מהמקום של... הוא אומר, מה זאת אומרת? אז מה אם אין? אבל אין הבדל בין יש לאין, אני אפחד למרות שאין. אז אני אומר לו, אם אתה מבחינתך מפחד למרות שאין, אז תגיד, אני גם לא מפחד, כאילו, אל תנסה לענות לי מהחוקים של השכל, תענה לי מהמקום של אין הבדל בין יש לאין. כי באה אליו מפלצת שהיא לא מכירה בחוקי היש ואין. היא אומרת, לא, אין הבדל בין יש לאין. מבחינתי, גם אם אין לך התקף לב, אני אפחיד אותך שיש לך. אז מה שאני, ומה הוא מנסה לעשות לה? לא, אבל יש הבדל בין יש לאין, ואין לי התקף לב. אני אומר, תקשיב, היא בחוקים שלה לא מכירה בין הבדל בין יש לאין. גם אתה צחק שאין הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, היא אומרת לך אין הבדל בין יש לאין, ולכן תפחד למרות שאין לך. אל תגיד לה, אבל אין לי. כי היא לא מאכפת להם יש או אין. היא תוקפת בכל מקרה. כן. על מה שאתה לעשות רד לרמה שלה, היא אומרת אין הבדל בין יש לאין, תגיד לה, וואלה, גם אצלי אין הבדל בין יש לאין. גם היא לא אוכפה לקבל את כיף לב. זה, כאילו, כי אתה יורד לרמה של, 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 של הפוטנציאל. של הבעיה. בדיוק, היא אומר, אין גנבים. ואז המחשבה אומרת לו, אבל זה לא מחויב שאין, אולי יש. אוקיי, אז או שתגיד זה אין, כי אני לא רואה וזהו, אבל אם זה לא עוזר בגלל שיש לך ספק אולי יש, אז לך למטה, תגיד רגע, אבל זה גם לא מחויב שאני לא רוצה שיהיה גנבים. מבחינתי גם המחשבה שאומרת, אני לא רוצה שיהיה גנבים, גם היא לא מחויב, מבחינתי גם אם יהיה גנבים זה טוב. אוקיי, עכשיו... לא, באותו לבל. ואם יהיה גנבים זה גרוע מאוד. אז הם גנבים. כי הוא מבחינת לא מפחד למות, אבל אם אתה מול בן אדם שאומר אני מפחד למות, אני מפחד מגנבים. אוקיי. תראי, הוא יכל להגיד לי, תקשיב, אני לא יכול לחשוב שאני לא מפחד מגנבים. כן. אני לא מסוגל, הוא יכול להגיד לי, תקשיב, אני לא מסוגל
לדמיין שלא אכפת לי עם מגנבים, לא יכול. אני אומר, אוקיי, אז תסבול. זה מה יש. הוא אומר, לא, אני לא רוצה לסבול. טוב, אז תחשוב שאתה לא מפחד מגנבים. לא, אבל לא יכול. אז תסבול. מה אתה רוצה, לסבול או לא לפחד מגנבים? אני לא אכפת לי, שיתקע עם עצמו. אני יודע את הפתרון. אם הוא היה בטוח שהוא חייב לפחד, הוא לא אומר למה אני מפחד. כשהוא אומר אני מפחד, זה אומר שהוא חושב שהוא יכול לא לפחד. מאוד פשוט. רגע שמישהו אומר, תקשיב, אני לא יכול, אני אומר, טוב, הבשורה הרעה שאתה צריך להתרגל לסבול. נגיד, בן אדם אומר, תראה, אני לא יכול לדמיין שאני לא מפחד מגנבים. לא יכול לכזה דבר. אני אומר, אתה בטוח שאתה לא יכול? אני כן, לא יכול. אני אומר, טוב, אז אין לי פתרון. אתה מעכשיו... כי אם יש לך מחשבה שאולי יש גנבים, ואתה לא מוכן לקבל את הגנבים, אז אתה יודע, אז הנה, חותמת, סובל. אומר, לא, אבל אני לא רוצה לסבול. אני אומר לו, מה אתה רוצה יותר? לשקר או לסבול? יש לי גן עדן, מי שמשקר נכנס, מי שמתאמץ סובל. מה אתה רוצה? שקר. שקר, מה אכפת לך? תשקר גן עדן פה, תגיד, לא אכפת לי מה גנבים, תשקר, מה יש לך? לא, אני אכפת לך. תגיד, מה אכפת לי מה... אתה צריך לשכנע מישהו, אתה צריך לשכנע את עצמך, לשקר עצמך זה לא יכול, זה לא מספיק שאתה אומר לך במחשבה בראש. זה הכל בנוי על סולם ערכים, שאומר, מה, אני אשקר שאני רוצה את זה? לא. לא, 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 לא שהוא לא מוכן עקרונית לשקר עצמי. תקשיבי, את האמת... תקשיבי, זה לא נכון. תקשיבי, את האמת, אני יודע. האמת היא שבמוחלט הוא לא מפחד מגנבים ולא אכפת לו למות ולא אכפת לו כלום. לא אכפת לו יותר מה ש... את האמת אני יודע. האמת היא שכשהוא נולד, הוא לא פחד מגנבים, לא פחד מתקפי לב, לא פחד מכלום. זאת האמת. עכשיו, הוא הלך לצד לפה, אבל הוא נשאר ילד בדמיון שאולי יש גנבים. זאת אומרת, במחשבה שאולי יש גנבים הוא ילד. במחשבה של אני לא רוצה גנבים הוא מבוגר. אמר לו, תחזור, תחליט, אתה באיזה משחק אתה, במבוגר או בילד, אם אתה רציונלי, לא, מה זאת אומרת, שאני רוצה גנבים? אוקיי, אז תהיה רציונלי, אין גנבים. אבל הוא אומר, לא, אבל אולי יש גנבים, אולי יש פה מפלצת. אמר לו, אז תחזור, תהיה ילד, גם לא אכפת לך שיש מפלצת, אם מפלצת, תשחק איתה. אבל מה שאתה אומר, זה לא מדויק. מה לא מדויק? זה לא מדויק, את לא מבינה שזה מדויק. כי יש מפלצת, אין מפלצת, זה באמת לחור להיות ילד, אבל אם יש גנבים בחוץ, אני שומע רע שיש גנבים בחוץ, אז 99% שאין גנבים, אבל יש אחוז שאין, שיש. אבל רואה פעם, אבל אתה שומע רעשים. אבל תראה, אם הוא היה מפחד, אם הוא 99% לא היה מפחד, ואחוז אחד מפחד, זה גם בבעיה. הבעיה היא שכשמהאחוז של אולי יש גנבים, הוא מפחד 50%, 80%. אם הוא היה מפחד רק אחוז, אז זה לא בעיה. הבעיה היא שעל האחוז של אולי גנבים, הוא מפחד 90% שיש גנבים. הוא לא מסונכרן בין בפועל כמה אחוז שיש גנבים לבין החוויה שלו. החוויה שלו משקפת כאילו הגנבים בבית, כאילו עכשיו שודדים הוא דובר את השוד. הוא לא מסונכרן, אז אני אומר לו, תקשיב, אם אצלך החוויה של היש והיה לא מסונכרנות, אז תתקוף אותה מהכיוון מהמקום הזה עצמו. תגיד, לא אכפת לי, שיבואו גנבים, נסגור את הנושא. ואם לא, אם אתה לא מסוגל, טוב, תסבור, זה מה יש. עכשיו אני רוצה... תאמין לי, שובל מישהו, תקשיב, אין לך ברירה לסבול, הוא מוצא, הוא אומר, מה, אני חייב לסבול? אין מצב, אני אשקר, אני לא אסבול. אוקיי. עכשיו אני רוצה ברשותך... אני מרשה לך. כן. מה ברשותך? מרשות לך, לא? להבין את העניין של... כנראה מהחרדה, התוצאה היא מתח. עכשיו זה כבר סימפטומים. כי הלחץ, סימפטומים, אוקיי. אני רוצה שתסביר לי, בראש, באמת, אוקיי. איזה גלי או שיטה, שאני אוכל לראות טלוויזיה וכדורגל ולראות חדשות. ולהתרכז וליהנות והכל. לא, ולא להיכנס ללחץ נפשי. אני אסביר לך. אוקיי. מה שאתה עושה זה בדיוק אותו דבר. עכשיו תקשיב אוקיי. טוב טוב. נגיד שאתה רוצה לראות טלוויזיה ופתאום מתחיל לך לחצים. נגיד, מה שאתה לא עושה. לא נגיד, סיפורי. לא, נניח. נניח, עכשיו מה שאתה עושה, אתה עוצר, אתה אומר רגע. ממה אני מפחד? אבל תקשיב טוב, אתה לא נותן לי תשובות הגיוניות. דוגמה, נגיד שאתה רוצה לראות טלוויזיה, ואז אתה מרגיש לחץ. עכשיו, תחשוב שאני עומד לידך, שואל אותך, ממה אתה מפחד? אוקיי? עכשיו, אני לא רוצה שתיתן לי תשובות הגיוניות לשאלה ממה אתה מפחד, כי אם אתה תיתן לי תשובות הגיוניות, אתה לא תוכל לתת לי שום תשובה. אני רוצה שתיתן לי תשובות לא הגיוניות לשאלה ממה אתה מפחד. אני אתן לך, אני אסביר, אתה רואה קודם עבדה, עכשיו גם עכשיו דברים. עכשיו, נגיד אתה רוצה לשבת לראות טלוויזיה. דמיין עכשיו את הסיטואציה, אתה רוצה עכשיו לראות טלוויזיה, אוקיי? עכשיו אתה מתחיל להרגיש לחץ, פחד, כללי, בעלה, משהו. שירות, זה, זה, מה... תעצור. בצד, תעשה. לא, בסדר, בסדר, אוקיי, אוקיי. עכשיו תקשיב. עכשיו נגיד שאתה מתחיל להרגיש לחצים, אוקיי? עכשיו אני שואל אותך, תחשוב שאני נמצא לידך בסלון,
אומר, תגיד לי, מה אתה מפחד? עכשיו, אני מבקש, עד כאן הבנת, אני שואל אותך, מה אתה מפחד? מה אתה לחוץ? אני לחוץ מ... רגע, אבל תקשיב. אוקיי. אבל תקשיב. אני עכשיו רוצה לראות טלוויזיה? כמו שנתת לי דוגמה ואמרת לי... כן, אנחנו עושים את זה. רגע, אני מסביר לך. הבנתי את זה, אבל... אני מסביר לך עכשיו מה לעשות. עכשיו אני מסביר לך, תקשיב. כן, העניין של הטלוויזיה מאוד מפריע לי. אני רוצה לראות טלוויזיה כמו פעם. מה שאתה רוצה, אני אלמד אותך לעשות, תקשיב. אוקיי. אתה עכשיו מנסה לראות טלוויזיה. עכשיו אתה מתחיל להרגיש לחץ. נכון. סטרס, משהו. כן. עכשיו אני שואל אותך, ממה אתה לחוץ? אני רוצה למשל לראות כדורגל, ואני פוחד שהשדר לא יגיד לי... שמי? השדר הזה לא יגיד לי, הוא הולך להכניס גול, ואז אני נכנס ללחץ. לא הבנתי, אתה מפחד שהוא יגיד את זה ותיכנס ללחץ? לא הבנתי. אני לא יודע גם להסביר לך. לא, תסביר. תקשיב, רגע, תתרכז. אני מרוכז. תקשיב, כשאתה אומר אני לא יודע להסביר לך, אתה מתכוון לומר... אני לא יודע להסביר לך בצורה הגיונית ממה אני מפחד. אמת. תמחק את המילה הגיונית, אוקיי. תסביר לי בצורה לא הגיונית מה אתה מפחד. לא הגיונית, הגיונית מת. תסביר לי מה קרה... כאילו יהיה קטע נגיד של פחד בסרט נגיד. סרט. לחץ, אוקיי. אוקיי. וכאילו... ואז לא תעמוד בלחץ, אולי תקרוס. כן, משהו כזה. הלכתי למשחק כדורגל ביום שבת. אוקיי? אז אומרת, גו, ואתה אומר, אני עומד למות. אני כיף, לא אמרתי, כי מילי מה, אני רוצה איך לראות את המשחק של אשדוד. ובאתי כזה על הכיפה. קודם כל מצא. אני רוצה את עצמי, רואה את המשחק, את המחצי. והתחיל כזה להיות על הפנים, ואתה יודע, יש לי איזו תופעה שקורה לי. גרפסי, אתה מכיר את זה? מכיר. יעני, אני לא היחיד, אוקיי. אתה לא היחיד, דרך אגב, יש עוד 3 כמוך. אם אני לא היחיד זה כבר טוב, יאנו זה אני לא ממציא את הדברים האלה. לא ממציא, התופעות ידועות. ידועות. אז איפה היינו? אני אחזיר אותך. תשבתם על הטלוויזיה? לא על הטלוויזיה, הייתי במגרש. תשים לב רגע, הוא בשכל, אני שולף ממנו את המידע על ידי שאני מוחק אצלו את המילה הגיוני. דוגמה, אני אומר, מה אתה מפחד? זאת אומרת, אני לא יודע להסביר. למה הוא לא יודע להסביר? כי הוא מנסה להסביר לי בצורה הגיונית. עכשיו, מצד האמת, גם מה שהוא עונה לי זה הגיוני. אבל בעיניו זה לא הגיוני. והוא לא מסוגל להגיד דבר לא הגיוני. אז תקשיב, דבר איתי בצורה לא הגיונית. אז הנה עובדה שהוא הוציא, אמר הוא מפחד. אמר הוא מפחד להיות במצב של סטרס, נגיד בכדורגל, ואתה מפחד, אתה כאילו מפחד מה זה. זה לא היה לי! כי זה כאילו מכניס אותך... סדר, כי זה כאילו מכניס אותך לחוויה, כאילו שיריות. כאילו שודדים. ואז מה בא לי פתאום? ואז בא לי הבעלה. מה שאתה צריך, יפה, ואז מה קורה, עכשיו תקשיב, ואז מה קורה, אז אתה אומר לצלך, אבל מה אני מפחד, לא יודע, נכון? בלי מה רק זה כזה, כל החיים אהבתי לראות את זה. עכשיו תקשיב, עכשיו בוא תנסה לחשוב בצורה לא הגיונית. אוקיי, מה כבר יכול להיות? לא, ומה יכול להיות בצורה לא הגיונית, תגידו, לא הגיונית, אני לא רוצה, אני רק רוצה להסביר לך את השאלה. אני שואל מה יכול להיות, אבל אל תיתן לי תשובה הגיונית מה יכול להיות, כי בהגיוני לא יכול להיות שום דבר. תן לי מה יכול להיות בלא הגיוני. מה לא הגיוני? נגיד שהוא יגיד גול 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 זה, נגיד פתאום יהיה יריות משהו, ואז... לא הגיוני שאני אקבל את כיף לבדיה שהוא יכניס גול. לא הגיוני. רגע, שנייה, אתה אומר... יפה, אתה אומר לא הגיוני, אתה אומר, אם יהיה לא הגיוני, אז אולי אני אקבל את כיף לב. לא, אבל תיתן לי את התשובה. אוקיי. תקשיב, אני רוצה שתענה לי בצורה, תחשוב שאתה משוגע, תהיה פסיכוטי, רגע, תחשוב שאתה מטורף. עכשיו תחשוב שאומרים, גול גול גול, אוקיי, הנה הוא רץ עם הכדור הזה. עכשיו, מה בטירוף שלך קופץ לך אולי יקרה? בטירוף, מה יכול להיות? בטירוף, לא בעניין, בטירוף מה קופץ, מה אולי יקרה ואולי מה? ואולי בסוף תתעלף, מרוב פחד, אולי... זה אולי פחד, זה כמו להגיד הזעקה, כמו פצצת אטום, כמו אולי פרצה מלחמה. מה שאתה אומר זה נכון, אין בעיה, נכון. אז מה שאתה צריך לעשות? אז אני מסביר לך. אני מסביר לך. כשאתה נגיד רואה סרט מתח, יש לך פתאום את הצלילים האלה, סרט כזה, כאילו, מה הולך לגוד? עכשיו אתה נכנס לחוויה, כאילו יש סקאדים, כאילו הסקאדים עפים באוויר, ואתה אומר איפה יפלו עליי, לא יפלו עליי, רגע, איפה הם יפלו, איפה יפול הבום, רגע, זה יעלה או לא עליי? מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד יאללה, אני אמות, ימות, מקסימום אני אמות עם זה. בדיוק. נגיד מה יהיה, מקסימום אני אקבל את כיף לב וימות על הספה עם הכדורגל. זה הכל, מה אכפת לך? אוקיי, אז אני מבין מה אתה אומר.
תמיד תענה בצורה לא הגיונית. כן, לעצמי. כי אתה, מה שקורה אצלך, אז יש לך פחד, ואז אתה אומר, רגע, אבל זה לא הגיוני. אתה אומר, אבל זה לא הגיוני, אבל זה לא הגיוני. מה שאתה צריך לעשות זה להגיד, אל תלך, אל תגיד זה לא הגיוני. זאת אומרת, אם מה שאתה אומר זה לא הגיוני, הייתי אמור ולהישאר במקלחת בכוח. לא, לא בכוח, לא יודע בכוח, תלוי, תלוי, לא. בוא נדבר על הכדורגל עכשיו, תקשיב. אתה מנסה לראות סרט. אמת. ארבע בבוקר, יום בבוקר, ארבע בבוקר, אתה בא לראות טלוויזיה, פתאום אומר לך לחץ. סליחה, אתה יודע מה אני עושה כאילו בגלל מאז המקרה הזה של הטלוויזיה? אני רואה ערוץ האופנה. אוקיי. אין שום לחץ. זה מה ש... אוקיי. אני שם את זה כאילו בסדר, לא, זה כאילו נהיה לי בעיה מאז הקטע הזה של הטלוויזיה שאני לא יכול לשמוע טלוויזיה בווליום. תקשיב, מה שאתה צריך לעשות אסטרטגית כשעולה בך לחץ, תעשה הפוך על הפוך. תחשוב בצורה לא הגיונית ותגיד מה יהיה יהיה, לא אכפת לי מה יהיה, מה שיהיה יהיה. מה יהיה? בלא הגיוני לך. מה יהיה בלא הגיוני? מה יכול להיות בלא הגיוני? הכי גרוע שתקבל התקף לב, שתמות, שתתפגר, שפתאום מתוך המסך יקפצו עליך אנשים, שפתאום יעבור שוטרים בדלת, לא יודע, מה יהיה? פתאום יתברר לך שלא יודע מה. שיהיה, אה? פתאום יתברר לך שהסרט נגמר. לא יודע מה, יפה. לא, יאללה, שיהיה. כן, לא, אתה תקצין, כאילו, מה אתה מבין? שאותו דבר כאילו סיפור של המשטרה, רק בסיטואציה אחרת. תן דוגמה, עכשיו ארבע בבוקר אתה רוצה לראות טלוויזיה, מה עובר חיות לך? אני רוצה לראות טלוויזיה, אני רואה למשל רוצה לראות סרט עם הרמונים ודברים כאלה, נגיד לו... מה אז אתה מתחיל ללחץ? הדברים מפחילים, אני מתחיל ללחץ, אבל אני... למה? ומה הפתרון? אין למה, מה הפתרון? לא, הוא לא צריך לשאול את עצמם, לא מפחד מכלום, תקשיב, היא אמרה, האם אתה צריך, אתה לא שואל את עצמך מה אתה מפחד. לא, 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 לא. אתה אומר לא מפחד מכלום, מה מקסימום שירו בי? לא אכפת לך מכלום. זה אין לי, זה פשוט בא לי לבד. מה שאני עושה עכשיו, אני כבר עברתי את השלב שלא שואל, כי זה בא לי. זה משהו אחר. אתה אומר, אתה לא קוראים לך, אתה בא לבד. זה כבר בא לי לבד, אני לא שואל. אוקיי, אז מה אתה עושה שאתה מתחיל להרגיש את הלחץ, לא רוצה לראות מה זה, מה אתה עושה? אני רוצה לראות ואני אראה. ואם יקרה לך משהו רע? מה שרוצה לקרות שיקרה. מה, אתה משוגע? מה אתה מדבר כאן? אני משוגע. תגיד לי, מה אתה, איך אתה מדבר? אני משוגע, אני אומר. אוקיי, יפה, סגר את הנושא. אז זה עוד פעם, זה אותו כיוון, אותו כיוון. עכשיו אני רוצה להוסיף לך עוד משהו. אחד מהסיבות שאתה לא מצליח להתרכז בדברים, יש לך גם קצת קושי ריכוז. אני? כן, באופן כללי. אוקיי. למה? כי החרדות קופצות לך. אתה אימא. כאילו לא מצליח להיות רגוע, אתה לא מצליח לקרוא ספר להירגע, כי אתה אומר, אולי יקרה לי משהו. אולי יקרה לי משהו. לא, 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 אני רוצה... לא, לא, אני אומר, לפעמים אתה מנסה להתרכז במשהו. ומאוד מפריע לי, סליחה שאני קודע אותך. התופעה הזאת של הגרפסים, כאילו רוצה אוויר, כאילו רוצה... אין אוויר, אין אוויר. כאילו רוצה זה ורוצה דברים כאלה, ו... וזה מפריע לי הרבה במהלך היום. אוקיי. בכל הדברים, אם אני רוצה לשבת לשתות קפה, אם אני רוצה לעשות משהו, אם אני רוצה לעבודה, אז אני יוצא החוצה. זה מפריע. שמע. מה שאתה צריך לעשות? נגיד שאתה בעבודה, ואתה מרגיש שאין אוויר. נגיד, אתה מרגיש שאין אוויר. עכשיו יש לך שאלה, ואתה אומר, רגע, אבל יש לי אוויר. לא, אין לי אוויר, אין לי אוויר. תגיד, יאללה, שיפול על העתיקה, שיהיה רובוט, תסגור נושא, תמשיך הלאה. לא, תחשוב שאתה רובוט. אבל למה אני רוצה... יש בתוכך צד לא רציונלי. אני מסביר לך. למה אני עושה את הגרפסים האלה? מה, אכפת לך, אתה מוטרד? אתה מוטרד? זה קשה לי, בטח. יאללה. זה קשה לי. אבל חשבתי שאתה משוגע, לא קשה לך שום דבר. אוקיי. יאללה, שכח. מה קשה לי? מה שאתה צריך, תקשיב. לא, לא. אתה לא מספיק משוגע. המשוגע האמיתי לא אכפת לו שהוא עושה גרפסים. לא אכפת לו, אומר יאללה, ככה זה סגור נושא, תקדם קדימה. אל תנסה להבין את זה. אתה פשוט מנסה, אתה מסבך את עצמך, אתה מנסה בשכל להבין דברים לא הגיוניים. אתה בשכל, בהיגיון. אבל שמתי לב שאני... מנסה להבין דברים לא הגיוניים. אז לא, מה אכפת לך, ככה זה? שמתי לב שאני אומר לעצמי שאני לא אכנס לזה, ולא אכנס למחשב. לא, זה עוד פעם מחשבה הגיונית. אתה מנסה בצורה הגיונית לפתור בעיות לא הגיוניות. שכח מזה. ברגע שיש לך בעיות לא הגיוניות, תשתגע, תגיד לא אכפת לזה, תקדם קדימה. אוקיי. אתה מבין, זה הפרינציפ. זה העיקרון. אתה אומר, לא, אבל זה לא הגיוני, אבל זה לא הגיוני. תגיד, מה אכפת לי גם אם זה לא הגיוני? זאת אומרת, עכשיו אני צריך להמשיך לראות טלוויזיה ולהמשיך ללמוד. אתה לא צריך, אתה יכול. אני חייב. לא, אתה יכול, אתה רוצה לראות, אתה רוצה, לא רוצה, אל תראה. מה, אתה לא חייב לראות טלוויזיה.
אוקיי, אבל אם אתה רוצה לראות, אם אתה רוצה לראות, שב לראות, אם אתה אומר, ואולי יקרה לי משהו, שיקרה לי משהו. לך אני הכי גבוה, תגיד, מה יהיה, יהיה. ולמה יש לי את התחושה שאני לא יכול להיות נינוח בגוף? אני מסביר לך, כי יש בתוכך צד לא הגיוני. שהצד הלא הגיוני משגע אותך. הוא נותן לך תחושה כאילו סביבך אויבים, כאילו רודפים אחריך. עכשיו אם אתה נגיד הולך ברחוב, ואתה מרגיש כאילו רודפים אחריך, אתה מסתכל, אבל לא רודפים אחריי. אתה אומר, לא, אבל אני מרגיש רודפים אחריי. מה שאתה צריך לעשות, יאללה, שירדפו אחריי, שפילו אותי וזהו. אל תגיד זה לא הגיוני. תגיד, גם אם זה הגיוני לא אכפת לי. ואיך אני מתגבר על הקטע הזה של כאב פיזי שתוקף אותי? נגיד, שיתקוף אותי, שירוג אותי פה, לזה, סגור את זה. של... איך תתאבד על זה, מה שנקרא? תגיד, כאב פיזי? מה יכול להיות? אני אתעלף, אתעלף, יאללה, תקדם קדימה. בכל מקרה צריך למות בסוף, נכון? מקסימום תמות קודם, מה קרה? בסוג של ביטוי. אוקיי, אני... סליחה. ואם לא יהיה לך חרדות ולא יהיה לך התקף לב, לא תמות. גם תמות. בתאריך, במצבה, יכתבו שנה אחרת. זה הכל, במקום שיהיה כתוב מת באמצע זה, יכתבו מת באמצע משהו אחר. מה זה משנה באמצע מה אתה מת? זה משנה אם אתה מת בגלל... לא, אני רוצה להגיד לך ש... אני עכשיו קצת התמתנתי כמובן, אבל עד לאחרונה זה... היה לי המון המון כאב אכזר. מה אכפת לך אבל? מה אכפת לך? כן, לא, ברור, אני מנסה לעזור לך, שגם שיש לך כאבים וזה... היה לי, לא, כי בצעה מהחרדות האלה ומהמתח, היה לי... הגוף שלי היה ממש כואב. קירוצים וכל הסיפורים. והרעידות האלה לא מפסיקות. כשזה קורה לך? אוקיי. אתה אומר... לא אכפת לי, שיהיה קיבוצים, שיהיה רעידות, שאני אתעלף, שאני אמות, לא אכפת לי, יאללה. שחרר, מה יהיה, יהיה, זהו. זה היה לי פעם כדי כזה. וזה אמרת. מה זאת אומרת? לקחתי את מה שאמרת, בסדר. אני אומר... תסכים לי לרשום את זה. יש לי את זה רשום, אני אבוא לך את זה רשום. זה נקרא? טוב, הבנו את